קהל קדוש ונכבד, שלום וברכה. אני רוצה לבוא בברכה ובהמלצה חמה למפעל הקדוש והגדול הנקרא בעזרת השם. מפעל זה נוסד בשנת תשע"ו על ידי שני צנטרי דדהבה, הרבנים הגאונים והחשובים, הרב ירון ראובן שליטה והרב אפרים כחלון שליטה. הקדוש ברוך הוא זיקה אותם בלשון לימודים, פה מפיק מרגליות. ובמסגרת המפעל הזה, הם מוסרים שיעורי תורה בהלכה ובאגדה, וכן בפרשת השבוע. כמו כן, הם מוסרים הרצאות בענייני יהדות ומוסר בארץ ישראל ובחוצה לארץ. בסייעתא דשמיא, הם משפיעים ומקרבים יהודים לתורה ולמצוות בדרכי נועם, וברוך השם, הם רואים פירות בעמלם. מלבד מסירת שיעורים והרצאות בעל פה, הרבנים מוציאים לאור דיסקים המכילים שיעורי תורה, וכן מוציאים לאור ספרי הלכה, פוסטרים הקשורים לנושאים תורניים וערכות קירוב המכילות ספרים ושיעורי תורה. בנוסף, ארגון בעזרת השם מלווה אנשים בתהליך גיור לאורך כל הדרך, בנתינת שיעורים, הדרכה, תמיכה רגשית ואף מימון כלכלי כדי לעזור לבעלי תשובה וגרי צדק להתקרב לתורה ולמצוות. כמו כן, הארגון מסייע למשפחות אברכים, לומדי תורה ולמשפחות נזקקות על ידי חלוקת מוצרי מזון בחגים. וכן מלחמה במיסיון, הדפסת והוצאת ספרי קודש ועוד. כידוע, כמה הפליגו חזל במעלת השכר של מזכה הרבים. כמו שאמרו, כל המזכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו. וגדולה מזה אמרו, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. וידוע כמה הפליגו בזוהר הקדוש בעצם שכר, ומה נעשה יקר וגדולה למען דמזכה לחייו היה. הפלא ופלא, וכמו שהעריך בעניין זה בספר פלא ועץ. ולכן אני קורא לכל אחינו בן ישראל לבוא לעזרת השם בגיבורים, לסייע בסיוע כספי שיש בו ממש בידי הרבנים הגאונים הנזכרים, כדי שיוכלו להמשיך הלאה ביתר שאת וביתר עוז בפעולות הקדושות הנ"ל. בכל העוזרים והתומכים יבורכו מן השמיים בכל מילי דמיטב, וימלא השם את כל משאלותיהם לטובה, אמן. ואני מברך את הרבנים הגאונים, הרב ירון ראובן והרב אפרים כחלון שליטה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם להמשיך הלאה עוד רבות בשנים בפעולות הקדושות הנ"ל, לקדש שם שמיים ברבים בבריאות איתנה ונהורה מעליה עד 120 שנה, אמן.